לתרופות וטיפולים יש פעמים רבות תופעות לוואי, ומאוד חשוב לדבר עליהם גם. אז פרופסור מרינסקי נתן על זה גם חלק מהזמן. אני מתכבדת להזמין את הגברת עידית נגו שובר, אחות מתאמת אונקולוגית, להרצאה בנושא התמודדות עם תופעות הלוואי. ביי. תודה רבה לבית החולים על הארגון ולעמותה על הארגון של הכנס החשוב הזה. לפני שאני אתחיל אני רוצה לשאול אתכם שאלה קטנה. אני אשמח אם תשתפו פעולה ותצביעו ככה מי שמתמודד כאן עם עייפות. מטופלים שמתמודדים עם עייפות תוכלו להצביע. כן, אתם רואים, כן. ומה לגבי הפרעות במערכת עיכול? הפרעות בעור, כן, גירודים, אלרגיות, בחילות? פעם ראשונה, פעם שנייה? אוקיי, הבנתי, יופי. אז כמו שאתם רואים אתם לא לבד, ולמי שלא מכיר אותי, אני עידית ואני אחות המתאמת של היחידה. אני מומחית באונקולוגיה, עובדת בתחום ב10 שנים האחרונות. התפקיד שלי הוא נוצר למענכם. אני עוזרת למטופלים בכל שאלות שעונות, אם זה סביב הטיפול, תופעות לוואי, לזהות מצבים מסוכנים לפעמים, כל דבר אתם יכולים לפנות אליי. יש כאן את הפרטים שלי, אתם יכולים לרשום לכם וזה יופיע גם בהמשך בסיום, אני אציג את זה שוב. המספר הזה זה להודעות, שולחים אליי הודעות מטופלים בכל מיני נושאים. מה זה התפקיד הזה בעצם? אחות מתאמת זה נוצר מתוך הצורך שבעצם של המטופלים שמתמודדים עם הכל בבית, מקבלים טיפולים שדורשים מעקב, טיפולים שיכולים לגרום לתופעות לוואי קשות שלפעמים מצריכות להגיע למיון, מצריכות אפילו אשפוז. כל התופעות האלה אנחנו רוצים לתפוס אותם כמה שיותר מוקדם, וכאן גם נכנס החלק שלכם. יש חשיבות גדולה גם לשיתוף הפעולה שלכם עם הדיווח והתקשורת מולי. אם אתם לא תגידו אני לא אדע, אני לא אוכל להתריע. זה מאוד מאוד חשוב לעדכן אם יש משהו חריג. מבחינת התופעות לוואי אני יכולה לייעץ, ורופאים גם, ואם משהו לא עובד חשוב שתחזרו שוב ותגידו שזה לא עובד, כי תמיד יש עוד דברים שאפשר לעשות, יש תמיד עוד אפשרויות טיפול, זה הרבה ניסוי וטעייה. וגם יהיו תמיד הנחיות שניתן לכם למניעה של תופעות לוואי, והחלק שלכם כאן הוא מאוד מאוד חשוב. אני בטוחה שכולכם יודעים, אבל חשוב לי להגיד כמה מילים לגבי איך אתם צורכים בעצם את המידע על המחלה, על הטיפול, דברים מאוד חשובים. אני שומעת ממטופלים כל מיני דברים שהם לא מבוססים, חשוב לדעת איפה אתם קוראים, אתם מחפשים בגוגל, לא הכל אמין, הרוב לא. אז פייסבוק, אינסטוש, כל האתרים האלה זה לא, מישהו שעונה לכם שאתם לא יודעים מה הרקע שלו, מה זה ממש לא מתאים. רשמתי כאן כמה מקורות, שזה דבר ראשון הצוות של המרפאה. אפשר למצוא מידע באתר לעמותה לגיסט, גיסט בסרקומה בקרוב. אתר של העמותה למלחמה בסרטן, גם שם אפשר למצוא הרבה מידע מקצועי, אפשר להיעזר בזה. אתרים של הקופות חולים ובתי החולים, גם שם אפשר למצוא מידע, וכמובן אפשר לשאול אותי גם, אני כתובת שלכם לשאלות. היום אנחנו נדבר על תופעות לוואי. בחרתי 5 תופעות שהן הכי נפוצות. אני אתן לכם כלים, רעיונות, איך לפתור, ובעצם יש כאן מטופלים עם מחלות שונות וגם מקבלים טיפולים שונים, אבל תופעות לוואי משותפות לכולם. תופעות לוואי, אז נדבר על 5 נפוצות.
ומה שעוד משותף לכולם, אני כמעט בטוחה, שזה העניין עם האשכוליות. היו אשכוליות בכיבוד, אז מי אכל אשכולית? אז אשכולית זה ביג נו נו, היא מעלה רעילות ומעלה תופעות לוואי. אז מי שלא ידע, אפרסמון, אוקיי, זה חדש לי, אבל בסדר. אז התופעת לוואי הראשונה היא עייפות. כמו שראיתם זה משותף כאן להרבה מהמטופלים. עייפות זו תופעת הלוואי העיקרית של הטיפולים. מה עושים עם זה? איך מתמודדים עם זה? התשובה הראשונה היא ממשיכים לזוז, ממשיכים לתפקד, וכמה שאפשר במסגרת המגבלות. אם זה במסגרת הבית, זה לא חייבים להירשם לחדר כושר. תנועה זה משהו שעושים בשביל הכיף. אפשר גם לשים מוזיקה בבית ולרקוד. הכי פשוט, וזה עושה את העבודה. תזוזו, תבלו זמן עם הנכדים, זה משאיר אתכם בכושר. נכדים, ילדים. ואין פטור מעבודות בית. עבודות בית הן טובות בשבילכם, הן נהדרות, שומרות אתכם פעילים. כל הדברים האלה חשוב להתמיד, ומצטערת, אין פטור. מומלץ להמשיך בעבודות הבית. כמובן שצריך לשים לב, אם לעייפות יש כאן גם רקע נפשי, קשורה בעצבות, בדכדוך, מבלים הרבה זמן במיטה, אין חשק לקום, התמודדות היא לא פשוטה עם המחלה, ולפעמים צריך להיעזר גם בטיפול תרופתי, וזו לא בושה. היום כל רופא משפחה יכול לרשום, פונים לרופא משפחה ומטפלים בבעיה, זו גם בעיה שיש לה פתרון. אנחנו מתחילים עם תופעות של מערכת העיכול, גם אלה יש לא מעט. התופעה הראשונה היא עצירות, זה הרבה פעמים על רקע של טיפול תרופתי או חוסר בתנועה, גם בזה צריך לטפל. אז אם זה תנועה שגורמת גם לתנועה של מערכת העיכול וגורמת לעניינים להתחיל להתגלגל, תזונה, צריך לשים לב שאתם צורכים מספיק סיבים, פירות, ירקות, אפשר גם להוסיף סיבים אם אתם לא צורכים מספיק, מים, נוזלים, צריך לשתות כי זה מניע את מערכת העיכול. מים לפחות 1.5 ליטר, 2 ביום. שימו לב לכמויות, להסתובב עם בקבוק. ואם זה לא עובד וצריך להיעזר בטיפול, אז יש טיפולים שאפשר לרכוש אותם בכל פארם בלי מרשם. אם זה האבקה של הנורמלקס, שמתי לכם דוגמאות, או הסירופבילק. רואים? אני לא מסתירה. אוקיי. כן, אז אין בעיה להשתמש גם בטיפולים האלה, וכן צריך לטפל בזה שזה לא יחמיר, חשוב מאוד. התופעה הבאה היא שלשולים, זה לא נעים אבל צריך לעצור את זה. יש דעה רווחת בקרב מטופלים שזה בריא, זה מנקה את הגוף, כן? מכירים את זה? זה לא ניקוי רעלים, אתם מקבלים טיפול שיש לו תופעות לוואי שצריך להתמודד איתם, ושלשולים הם לא חלק מהעניין. הם יכולים לגרום להתייבשות, עיבוד של מלחים, זה אפילו מצב מסוכן במבוגרים. אנחנו לא רוצים שלשולים. שוב, זה מוטיב חוזר של תזונה, דברים שכולנו מכירים, אורז, בננה, טוסט, נוזלים, חשוב כאן גם נוזלים שמכילים מלחים, כמו מרק צח, תה, קולה אפילו. ואם זה לא עובד אז תרופות, יש את הסטופית, אימודיום, והם בעצם אותה תרופה. ואם זה לא עובד אפשר לנסות גם תרופה שנקראת הסקטן, זה עוד אפשרות לטיפול. בכל מקרה חשוב להבין שאם זה לא משתפר, זה לא עובד, אז פונים למיון. אז זה משהו שחייבים לטפל בו ולפנות למיון. בנוסף, אם יש גם מצב של חום ושלשולים,
חום גבוה מעל 38 זו גם סיבה לפנות למיון. התופעה האחרונה של מערכת העיכול היא בחילות, שכאן דווקא בניגוד לקודמים אנחנו כן נרצה להתחיל מתרופות, למנוע את הבחילה כשהיא רק מתחילה ולא להגיע למצב של הקאה, שזה מצב טראומטי לגוף. אז יש לנו תרופות מוכרות, זה לפי המלצה של הרופא שלכם, פרמין, זופרן, תרופות שאפשר לקחת בבית, וגם כאן צריך לשים לב תזונה מסוימת, אם זה לאכול בכמויות קטנות, וגם דברים קרים, קרח הוא מדכא את הבחילה, אפשר לנסות קרח, קר טבעיים, למצוץ קרח, אבל כן לטפל בזה מוקדם שלא יגיע למצב של הקאה. תופעת לוואי האחרונה, בעצם תופעות לוואי של האור, מאוד מאוד נפוץ, ובשבועיים הראשונים של הטיפול, אם זה טיפול חדש, החלפתם טיפול, צריך להבחין שבעצם לא מדובר באיזושהי אלרגיה. אז מטופלים שולחים לי תמונות שאני אראה, לפעמים זה באמת אלרגיה ואני מפנה אותם למיון, אבל חשוב גם שאתם תדעו שאם יש סימנים שמרגיש לכם כמו אלרגיה, מרגיש חריג, זה מתגבר, זה מגרד, הפצעים מתפשטים, לפנות למיון, צריך לטפל בזה בהקדם. הרבה מהתרופות עושות יובש בעור, זה אחת מתופעות הלוואי, במיוחד כפות ידיים וכפות רגליים, יכולים גם להופיע פצעים. יש כמה דרכים למנוע את זה בעצם ולטפל בזה. אני אגיד לכם כמה דברים מה כדאי לעשות. יש כאן דוגמאות של קרמים. צריך להקפיד לשמן את הכפות ידיים, רגליים, את הגוף, למרוח קרם מספר פעמים ביום בעצם, זה מונע את היובש הזה, כן? שהקרמים הם לא ללין ולא סבון ולא הדברים הריחניים המאוד טובים האלה, הם לא טובים, זה לא מספיק טוב בשבילנו. אנחנו רוצים קרמים רפואיים שמכילים הרבה לחות, שלא מכילים אלכוהול. יש מגוון מאוד מאוד גדול, שמתי כאן שתי דוגמאות אבל יש מגוון עצום, אבל תשימו לב שאם זה מריח ממש טוב זה כנראה לא מתאים. מה שעוד כדאי לעשות זה להימנע מחום, מהשמש וגם מקלחות, אמבטיות חמות, להימנע מבגדים וללבוש דברים לוחצים, צמודים ולוחצים. וזהו. כי העור נהיה מאוד מאוד רגיש. בסדר, וזה כמו עם השמש. סיימנו עם התופעות לוואי, כולם איתי? כן? אוקיי. אז כמו שאמרתי, אני מזכירה כאן את התופעות שהן הכי נפוצות, ומי שיש לו איזה משהו ספציפי שלא התייחסתי, אז בכיף אפשר לפנות אליי אחר כך, ממש בשמחה. כי יש מגוון מאוד גדול של תופעות לוואי. אז אנחנו מדברים עכשיו על קנאביס, שהרבה אנשים נעזרים בזה בעצם כדי להתמודד עם תופעות לוואי, כמו בחילות, חוסר תיאבון, הפרעות בשינה. חשוב להגיד שזו לא תרופה נגד כאבים בהגדרה שלה. אני יודעת שהרבה מטופלים רואים בזה תרופה נגד כאבים, אבל בהגדרה היא לא, היא כן מקעה, היא מרגיעה, היא עוזרת במובן הזה. לכאבים יש תרופות אחרות. איך לוקחים את זה, איך צורכים את זה? יש, המומלץ זה לא עישון אלא שמן, יש שמן, ואפשר גם להשתמש במכשיר אידוי, שאז זה נספק דרך הריאות וזו האופציה העדיפה. אבל בכל מקרה עישון לא כדאי. מבחינה בירוקרטית, אם אתם רוצים להשתמש בקנאביס אז מקבלים אישור המלצה מאונקולוג, עם זה פונים לקופת חולים וכל הבירוקרטיה נעשית מול קופת חולים. אחר כך יש ספקים מסוימים שהתפקיד שלהם הוא גם לתת את ההדרכה סביב הטיפול. מעבר לזה שמתי כאן לוגו של עמותה שנותנת הדרכה, עמותה ללא כוונת רווח שהם לא ספקים, עמותת מעלה שגם איתם אפשר להתייעץ בכל הנושא של טיפול בקנאביס. חשוב לא פחות מערכת תמיכה של גוף ונפש. אנחנו
מתמודדים בעצם עם מחלה שהיא דורשת טיפול שהוא לא רק לגוף, הוא גם לנפש. חשוב להרגיש טוב, כולם רוצים איכות חיים. יש היום בקופות חולים וגם באיכילוב אפשר לקבל טיפולים משלימים, רפלקסולוגיה, דיקור, וגם במקרה שצריך טיפול תרופתי זה בסדר, זה המון מטופלים נעזרים בזה בתקופה הזאת, בתרופות משפרות מצב רוח. אז רק תשימו לב שאתם בטוב, שגם הצד הזה הנפשי מקבל את המענה ואת הטיפול, כי זה חלק בלתי נפרד מהריפוי ומהטיפול שלכם. לסיום אני רוצה להגיד ששיתוף הפעולה בינינו הוא בעצם המפתח להצלחה של הטיפול. כמו שאמרתי בהתחלה, אתם צריכים להגיד לי, אני צריכה לדעת מה קורה, אני כאן בשבילכם. זה שוב הפרטים שלי, תרגישו בנוח לפנות, ותקווה לחזרת החטופים. סיימתי, בהצלחה, בריאות לכולם.